הרבה רוצים להצליח, להתפרסם, להיות זמרים, יוצרים מפורסמים. אבל מעט מוכנים לשלם את המחיר בשביל באמת להפוך לכאלה. ואחד מהאלמנטים הנדרשים זה, אני רוצה לקחת את זה כדוגמה מאמן שאני מאוד מעריך, שכבר לא חי היום, והוא נקרא מייקל ג'קסון, אחד האמנים, מלך הפופ, אחד האמנים מצליחים בכל הזמנים, אם לא המצליח ביותר. ומה שאפשר ללמוד ממנו זה איך להיות מקצוען. הוא פשוט היה מקצוען, מייקל ג'קסון, בכל מה שהוא עשה. אבל כל מה שהוא עשה, הוא הביא את זה לדרגת שלמות. ודווקא היום שאנחנו רואים אנשים שהם כזה, קצת כותבים, קצת מנגנים גיטרה, הם קצת רוקדים, הם קצת שרים, הם קצת, ובשום דבר הם לא מקצוענים, בגלל זה אף פעם לא משלמים להם על זה. הם עובדים בעבודות אחרות. ואפשר לקחת דוגמה את מייקל ג'קסון, הוא היה זמר ביכולת פנומנלית, קולית, אוקיי? הוא היה רקדן ברמה פנומנלית. אין דברים כאלה, ועד היום מנסים לחכות אותו ולקחת דברים מהליכת ירח ודברים ייחודים שהוא לא רק עשה בצורה וירטואוזית, אלא גם המציא. הוא לא הסתפק בזה, הוא כתב שירים, הוא כתב מילים ברמה מטורפת, הוא כתב את בילי ג'ין, שיר אחד הגאונים שכתבו בהיסטוריה. הוא הלחין ברמה פנומנלית ואגדית, הוא הלחין את ביט איט, את בילי ג'ין, את טרילר ועוד המון המון שירים שלו. כל מה שהוא עשה, כל מה שהוא נגע, זה היה ברמה סופר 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 מטורפת של מקצוענות. ובגלל זה פשוט הגיע לאן שהגיע. אז הטיפ הזה להיות מקצוען, כדאי לקחת אותו, לקחת דוגמה ממייקל ג'קסון, ואם אתם עושים משהו, תוודאו שזה יצא במקצוענות. אם לא, קחו מישהו אחר מקצוען שיעשה את זה. לא לעשות בחובבנות, כי על חובבנות לא משלמים. חובבנות, לא הזמינו אתכם לעוד הופעה, לא ילעקו אתכם, פשוט לא. ההפך, יזכרו לא לקחת אתכם פעם הבאה. אז להיות מקצוען, אפשר לקחת את הדוגמה הזאת ממייקל ג'קסון, והטיפ הזה הוא מתוך מפגש סדנה שאנחנו נעביר בקרוב מאוד, ממש במפגש הקרוב, וזה נקרא 17 ההרגלים של האמנים והאנשים המצליחים ביותר באופן כללי בהיסטוריה האנושית של העולם. וזה מחקר שבאמת עשיתי, ולקחתי, כמובן יש יותר, אבל לקחתי את מיטב הטיפים ממיטב האמנים והאנשים. זה מרתק, זה מלמד, זה מעשיר, ואני מחכה לכם, להיפגש איתכם שם.